הכיבוש הוא חלק פרט פאסל מישראל. בעצם זה הכל מזמן כבר מסופח. صار عندك محميات إثنية فلسطينية. שלי שלי ושלך שלי. יש הדולטן הדול יעני. איפה זה ישראל ואיפה זה פלסטין? לא אסתטיע אן ארא פלסטין מוקסם. החלוקה תהיה תמיד על חשבון המחולק, המופרד. אל-יהוד אלי בוטלו בעד אל-פוסל טלבו מן חוף. עניין של שתי מדינות כמו שמופיע היום, הוא אשליה מסוכנת. احنا بدنا بدناش برضه كمان فكره الدوله الواحده تيجي من فكر فاشي צריך להעביר את צורת השותפות הזו לפאזה אחרת, לפאזה של שותפות. השאלה רק איך יחיו ביחד. לא לחלק אלא לחלוק. זה משהו אחר לגמרי. תושר.